ציבור ירוקים בלב העיר לענות על כל צורכי האוכלוסייה. סך הכל ההיצע של השצ"פ והשפ"פ הקיים והמתוכנן הם כ-37 דונם בלבד בלב העיר. יש לציין גם שמתוך 37 הדונם האלה חלקם שטחים פרטיים פתוחים, ומניסיון העבר וגם ניסיון ההווה אנחנו יודעים ששטחים פרטיים פתוחים נסגרים לציבור הרחב. אי לכך כיום לכל תושב בלב העיר פחות ממטר מרובע אחד שטח ירוק, בעוד שבחלקים רבים אחרים של העיר, ואנחנו שמחים על כך, בדרומה, מזרחה וצפונה יש יותר מ-100 מטר לתושב. גוש 7103, חלקה 46, מתחם קריית ספר, מונה כ-19 דונם. הוא השטח האחרון הבנוי באזור לב העיר, ומכאן חשיבות הפיכת כל מטר מרובע ממנו לירוק בלבד. אזור לב העיר הינו האזור בעל העומס התנועתי הרב ביותר בעיר, ומושך אליו מדי יום עשרות אלפי אנשים שלא כברמת אביב ג' שבה שטחים ציבוריים ירוקים רבים, לא מגיעים אליהם לרמת אביב ג' אנשים נוספים מעבר לתושבים, אבל לעומת זאת בלב העיר מגיעים כל יום עשרות תושבים שבאים לצרכי מסחר, בילוי ופנאי, מעבר לתושבים הרגילים. אזור זה עובר כיום תהליך של התחדשות עירונית המעלה את צפיפות המגורים והעסקים וכתוצאה מכך העומס על תשתיות האזור גוברות ומצוקת השטחים הפתוחים מחמירה מיום ליום. על העירייה גם, למי שלא יודע מביניכם חברי המועצה, מונחת גם חרב משפטית שמחייבת אותה להגיש תוכנית, במידה ולא תתקבל כל תוכנית כלשהי יהפוך השטח לחניון, תוך חצי שנה, זה כבר נשארו 4 חודשים אני חושבת, יהפוך השטח לחניון בניגוד לעמדת העירייה. לכן מחובתנו היום כנציגי ציבור לעשות הכל למנוע את הקמת החניון וכל יוזמה נדל"נית מסחרית אחרת שעלולה לגזול את זכות תושבי האזור המבקרים בו ליהנות משטח ציבורי פתוח וירוק על פני כל המתחם כפי שנקבע ומומלץ הן על ידי הממשלה והן על ידי העירייה. אני פונה אליכם באופן אישי, פאר וירוקים, אתה בעצם היית צריך להעלות את ההצעה הזאת לסדר. מרץ, גם אתם הייתם צריכים להעלות את ההצעה הזאת לסדר על פי הבטחות שלכם לבוחרים קודם. לדיאנסקי, רובל, גם אתה, אני חושבת שבהבטחות שלך לבוחרים אתה הבטחת הגדלת השטחים הירוקים. עומר, לכם עכשיו יש את מדרון יפו, אנחנו מברכים עליו, ואני פעלתי רבות בפורום הירוק כדי שיהיה את המדרון, אל תגחכו, בהתחלה לא רציתם. ולסיום. אני פונה לכל חברי המועצה האחרים, נראה לכולנו כמובן זה מיותר. רוב העיר, אתם כצעירים, אני נלחמתי למען גן מאיר, היום שאני עוברת שם, אני יודעת כמה חשוב היה המאבק שלי שהגן נשאר כמו שהוא ולא היה חניון. לכם הגמלאים, אתם יודעים איזה חשיבות יש לפעם שאתם רואים כל יום את הגמלאים בגן מאיר. לגמלאים באזור של לב העיר אין לאן להגיע, קשה להם להגיע עם הגלגלות המתגלגלות, הם חייבים פארק גדול שיענה על צורכיהם. ולכן, כרמלה, אני עזרתי לך באופן אישי, צלצלתי אלייך כשהיה פארק ההשכלה, מסלאוי, אתה יודע כמה חשוב שתושבים נענים על צורכיהם, שתושבים יודעים הכי טוב כראש ועד, אתה יודע הכי טוב, שתושבים יודעים הכי טוב מה הצרכים שלהם. שמולי, אתה ראש רובעים בשכונות, אתה חייב לדאוג לרובע שלנו. מתי בפעם האחרונה ביקרת ברובע לב העיר? דורון, תהיה יושב ראש, סגן ראש העיר, ותקבל את התואר החבר הירוק ביותר. יש לך מקום להשתתף. חולדאי, רוני, לך אני פונה באופן אישי. היו לנו מאבקים רבים, ואתה יודע שבסופו של דבר, כשאתה משתף פעולה עם התושבים, בסופו של דבר העיר נזכרת מזה. אז אני פונה אליך, שתף איתנו פעולה. תודה. לוברט, רגע. אני מבקשת. רגע, לוברט, בסביבה שלך, שבה משפחות חרדיות רבות, שתדע לך שכולן תומכת בהקמת הפארק. עברנו את כל הסרט, סליחה. אנא, הביאו את ההחלטה לסדר היום. תודה רבה. תודה רבה. אני מבקשת.
הדרך להפסיק את עניין מחיאות הכפיים, ועל זה אני מקווה שאין לסיעת עיר לכולנו השגות, שלא מוחאים כפיים, לא נמצאים כאן בחולצות פוליטיות מזהות. אני מבקשת, אנחנו דיברנו על זה בישיבה הראשונה, עכשיו אל תפריעו לי. דיברנו על זה בישיבה הראשונה. אני יכולה להוציא את כולם החוצה לבסיס הזה. אני לא אומרת את זה בהתנשאות, אני אומרת, אני מבקשת מכם לאפשר לנהל בצורה תקינה את עבודת העירייה ומועצת העיר. אני מבקשת את עניין מחיאות הכפיים ועניין החולצות, אני הפעם אתעלם מזה, אם זה לא יגבול באיזה שהן הפרעות. אני מבקשת עכשיו את סגן ראש העירייה. מה קרה? עכשיו אנחנו בהצעות לסדר, אז בבקשה. אני אבקש את חבר המועצה, סגן ראש העירייה, אסף זמיר, להעלות את... סליחה, חנן, בבקשה להוציא. אני לא צריכה עזרות. ראשונה, שנייה, שלישית, בבקשה להוציא אותו החוצה. להוציא אותו, לא לתת לו לאפשר, לא לאפשר לו להחליט אותו. בבקשה, מחאות כפיים, התזמורת עובדת. אני מבקשת עכשיו, יואב תשב. כמו בגן, יואב תשב. עכשיו יש הצעה לסדר. אני רוצה, בבקשה. בסדר, כן, תראה, זה יסתבר. אני מבקשת עכשיו שקט. אני רוצה, שנייה. בוא, תספר לי על הכנסת. יותר שנים פי 3 מאשר דב חנין. תספר לי על הכנסת. אני לא אשמע אותך אפילו אם אני אשתדל. אני מבקשת שקט, אני רוצה להסביר משהו. סליחה, אני רוצה להסביר משהו. אל תעזרו לי, חברי מועצה יקרים. אל תעזור לי. אני מבקשת להעיר שהתשובה להצעתה של רופי תינתן יחד עם התשובה להצעתו לסדר באותו עניין של אסף זמיר. ויענה על שתי השאלות לסדר, יענה דורון ספיר. בבקשה, אסף. ערב טוב. זו פעם ראשונה, אני קצת מתרגש, אז להיות עדינים איתי. אני לא צריך 10 דקות, אני יכול לעשות את זה מאוד קצר. לא. אל תעזרו לי. אני גר באזור רחוב לינקולן. לכן אני סובל מאותו מחסור בשטחים ירוקים עליה דיברה רוחיק אך לפני רגע. בבקשה הרב. למדתי בחודשים האחרונים שהנושא הזה הוא מאוד טעון ומאוד מורכב. יש בו המון זוויות הסתכלות, ויש בו פתרון אחד שבאופן תיאורטי היה רצוי פה על כולם. וזה, אמרו פה בהזדמנויות שונות, שבקונסטלציה בה ניתן היה או ניתן יהיה לעשות פארק על כל השטח, זה היה נהדר. גם אם אפשר יהיה לעשות פארק